המסע שלנו מתחיל בטיבת, בשדה תעופה קטן ונינוח הנושק למים. כאן שוכן פורטו מונטנגרו, בעבר בסיס צוללות סודי של הצי היוגוסלבי, וכיום מרינת יאכטות יוקרתית מהמפוארות בעולם. המרינה הוצבה מחדש כדי לארח יאכטות על באורך של עד 250 מטר, והיא מהווה מופת להתחדשות עירונית. כאן מתחיל החלק הדרמטי של היום. נסיעה בכביש מתפתל לצד תהומות ירוקים ודפנות אבן אדירות שחצב נהר המורצ'ה. הקניון ידוע במעברים הצרים שלו ובמנזר המורצ'ה המפורסם מהמאה ה-13 השוכן לאורכו. הבוקר נפתח בהקפה של אגם ביוגרדסקו, המוקף באחד מיערות הבראשית האחרונים באירופה. השמורה הוכרזה כבר ב-1878 על ידי המלך ניקולה, והיא כוללת עצים בני למעלה מ-400 שנה המגיעים לגובה של 60 מטר. טיפוס בג'יפים לגובה של כ-2,000 מטר ברכס ביאלסיצ'ה מגלה לנו מרחבי אחו אלפיניים ותצפית על אגם פשיצה הנסתר. רכס ביאלסיצ'ה נחשב לאחד האזורים הנוחים ביותר לטיול במונטנגרו בשל פסגותיו המעוגלות והנגישות שלו. נהר הטרה, הדמעה של אירופה, חותר בקניון העמוק ביותר ביבשת. מעליו מתנשא גשר הקשתות האייקוני, אתר היסטורי בעל סיפורי גבורה ממלחמת העולם השנייה. עומקו של הקניון מגיע ל-1,300 מטר, מה שהופך אותו לשני בעומקו בעולם אחרי הגרנד קניון. בלב שמורת הדורמיטור, אתר מורשת עולמית, שוכן האגם השחור למרגלות פסגת המדיד. השמורה כוללת 48 פסגות וגובהן מעל 2,000 מטר ו18 אגמים קרחוניים המכונים עיני הערים.
בתצפית פבלובה סטרנה, בדרום המדינה, נגלה את אגם סקאדר, האגם הגדול ביותר בבלקן, הנראה מתצפיות הגובה כנחל כסוף המתפתל בין צמחיית מים עשירה. נהר הצ'ייבנה מפתיע במפלים שוצפים החוצבים בקירות גיר לבנים, מקום המכונה בחיבה מפלי הניאגרה של מונטנגרו. המפלים מרשימים במיוחד באביב ובסתיו, שאז זרימת המים נמצאת בשיאה. ביר פזר היא עיירת דייגים קטנה על שפת אגם סקאדר. היא מהווה שער לשייט בין נופרים ואיים נסתרים. העיר ידועה בייצור יין הוורנצ'לה המקומי ובפסטיבלי היין והדגים הנערכים בה. אנו ממשיכים לאורך קו החוף המשונן אל בודווה, פנינת הים האדריאטי. בודווה היא אחת הערים העתיקות ביותר בחוף האדריאטי, עם היסטוריה המתפרסת על פני כ-2500 שנה, והיא מפורסמת בחומותיה הוונציאניות שנבנו במאה ה-15. נסיעה ברכבל מעלה אותנו לפסגות הרכס לתצפית עוצרת נשימה על מפרץ קוטור, הנראה כשתי כנפי פרפר זוהרות. הפארק הלאומי לובצ'ן נחשב לסמל הלאומי של מונטנגרו. העיר קוטור היא עיר נמל עתיקה המוקפת חומות, המשלבת אדריכלות ונציאנית עם סמטאות ציוריות וכיכרות עמוסות סיפורים. העיר העתיקה של קוטור רשומה כאתר מורשת עולמית של אונסקו, וידועה גם בקהילת החתולים המקומית המטופחת שלה. גבירתנו שעל הסלעים הוא אי ששוכן בלב המפרץ. זהו אי מלאכותי קסום עם כנסייה מסתירה סיפורי אמונה ורקמה של נשות הדייגים. האי נבנה במשך מאות שנים על ידי הטלת סלעים ושיקוע ספינות ישנות בנקודה בה נמצאה איקונת מריה הקדושה. מסע אל מעמקי האדמה במערת נטיפים קדומה ומסתורית, מערת ליפה, אחת הגדולות במונטנגרו. במערה קיימת מערכת של כ2.5 קילומטרים של מעברים ואולמות, והיא מציעה טמפרטורה קבועה של כ10 מעלות לאורך כל השנה. מנזר אוסטרוג הוא פלא אדריכלי ורוחני הנעוץ בלב צוק לבן זקוף, האתר המקודש ביותר במדינה. המנזר נוסד במאה ה-17 על ידי בזיליוס הקדוש ומהווה מוקד עלייה לרגל לבני כל הדתות בשל הניסים המיוחסים לו. רגע של גאווה ישראלית ליד אנדרטת מבצע ולווטה, המציינת את שיתוף הפעולה ההיסטורי עם חיל האוויר הישראלי הצעיר, בתחילת דרכה של המדינה. בכביש הסרפנטינות
בדרך אל ניגושי עלינו ב-25 עיקולים חדים, שזה סרפנטינות, בכביש המפורסם בעולם. וביקרנו בכפר ניגושי הידוע בגבינות ובפרושוטו המעושן שלו. הכביש נחשב לאחד המאתגרים והיפים באירופה ומציע זוויות צילום נדירות של המפרץ. צטיניה היא הבירה ההיסטורית של מונטנגרו, עיר של שגרירויות עבר, ארמונות ומנזרים עתיקים. צטיניה היא הלב התרבותי של המדינה ושימשה כמרכז שלטון שושלת פטרוביץ' במשך מאות שנים. אנו חותמים את המסע בתצפית על הפנינה של מונטנגרו, סווטי סטפן, אי קטנטן שהפך לכפר נופש יוקרתי המחובר ליבשה ברצועת חול דקיקה. האי היה בעבר כפר דייגים מבוצר מהמאה ה-15 והפך בשנות ה-60 של המאה הקודמת למלון אהוב על כוכבי הוליווד וראשי מדינות. בסוף מסענו ישבנו, התרווחנו לארוחה נעימה ולפולקלור מרתק של מונטנגרו. המוזיקה והריקודים הפליאו ביופיים. Potrebio sam sunce sja, zaigralo mlado kolo, na kamenu stopa bije, a srce mi pjeva zborno.